אני יכול ללכת לבן אדם ברחוב ולהתחיל לדקור אותו. אני דוקר בן אדם ברחוב. אף אחד לא יעצור אותי. כולם יגידו, אל תפריעו לו, הוא מנתח, אתם לא רואים? מדובר באשכנזים, עבודה. אני לא חושב שיהיה שלום. אתם חושבים שעוד יהיה שלום? כן! כן! כמה לא? אתם יודעים מה מעצבן אותי? שאנחנו כבר רגילים למלחמות. כשהיה את צוק איתן לפני שנתיים, מישהו היה מופתע שהייתה מלחמה? אף אחד לא היה מופתע. הייתה מלחמה וכולנו אמרנו, קיץ, נכון. קבענו מלחמה לקיץ. אנחנו מצפים למלחמה פעם בשנה. פעם, זה היה פעם ב4 שנים, שזה נחמד, זה כמו מונדיאל, יש שנתיים להתגעגע, שנתיים להתכונן. אבל פעם בשנה זה כמו אירוויזיון, ומי שמנצחת צריכה לארח את המלחמה של שנה הבאה, אז זה לא נגמר החרא הזה. אני הבנתי שזה לא ייגמר אף פעם. כשהייתה מלחמה וקראנו לה עופרת יצוקה. אתם זוכרים שהייתה מלחמה? למה קראנו לה עופרת יצוקה? כי היא הייתה בחנוכה. אז קראנו לה כמו השיר עם הסביבון. איזה חמוד זה, נכון? אם זה היה בפורים, זה היה מבצע שמח ומבדח. אני יכול לראות את קושמרו בחדשות, 30 הרוגים עד כה, ושמח ומבדח. יש צועלת ושמחה מהחיזבאללה לה לה לה. עכשיו, כשהיה את צוק איתן, אני נסעתי להופיע בהתנדבות בשדרות, זה סיפור אמיתי, איך שהתחילה המלחמה, התקשרו אליי משדרות, אמרו לי, היי, זה שדרות? סתם, זה היה איש אחד משדרות, לא כל שדרות התקשרו, זאת עיר ענקית, יש להם מלחמה ואבטלה על הראש, הם לא יכולים כולם להתקשר אליי, אני גם לא אבין כלום, זה יהיה מלא פקה פקה באוזן, אז הם הצילו סמכות לאיש אחד, והוא התקשר אליי בשם העיר שדרות. הוא אומר לי, היי, אני איש אחד משדרות, אנחנו מארגנים ערב גדול כזה לתושבי שדרות, אנחנו נשמח אם תבוא להופיע בהתנדבות, אולם גדול, היכל התרבות של שדרות, 800 מקומות ישיבה. אתה תבוא להתנדב? אמרתי לו, בטח שאני אתנדב. אני איש ממש נחמד, ואנשים פשוט לא יודעים את זה עליי, כי אני אשכנזי, אבל עמוק בפנים, אני בן אדם ממש טוב. חוזר אליי אחרי 10 דקות, הוא אומר לי, תקשיב, אי אפשר לעשות את ההופעה בהיכל התרבות. אמרתי לו, למה לא? הוא אומר לי, פיקוד העורף לא מרשה לנו להכניס שם כל כך הרבה אנשים למקלט. אז באתי להגיד לו, טוב, בסדר, ביי, ולנתק. אז הוא אומר לי, אז החלטנו, במקום הופעה אחת בהיכל התרבות, לעשות 15 הופעות ביום אחד, במקלטים ברחבי העיר, בהתנדבות, ותבוא, כי כבר אמרת שתבוא. אז אני אמרתי לו, סבבה, למרות שבלב שלי חשבתי, כוס אמא שלך, אדוני. מה שרק מוכיח שאני באמת בן אדם נחמד, כי גם כשחשבתי כוס אמא שלך, הוספתי אדוני אחר כך. אבל 15 הופעות זה לא מה שסיכמנו. סיכמנו אחת, הכפלת ל-15, לא ככה צדקה עובדת, אוקיי? אם אני בא עם 20 שקל, ואני אומר, אני רוצה לתת 20 שקל להומלסים. אומרים לי, אבל אדוני, יש 15 הומלסים. זאת לא בעיה שלי, אוקיי? שהם ילכו מכות על ה-20 שאני נתתי. אני מוכן לשים עוד 20 כדי לצפות ולהמר, אבל פה המעורבות נגמרת. אבל הבטחתי שאני אסע לסדרות, אז נכנסתי לאוטו, נסעתי לסדרות, הבחור שדיברתי לו בטלפון, פוגש אותי בכניסה לעיר, אומר לי, יונתן, תודה רבה שבאת, אתה איש קדוש, אתה עושה מצווה, אני אעשה לך סיור בעיר, ואני אמרתי לו, לא צריך, סדרות, אם אפשר להופיע וללכת, אבל הוא מתעקש. אז הוא התחיל לקחת אותי, להגיד לי, תראה, כאן נפל קסם, וכאן נפל קסם, וכאן נפל קסם, וכאן נפל קסם. אני אומר לו, מרתק. אפשר לא להיות כאן, כאן נפל קסם, מה קורה איתך? לך לא עשו סיור כשבאת, אבל זה לא עניין אותו, הוא המשיך, וכאן נפל קסם, וכאן נפל קסם, וכאן נפל קסם, ואני אומר לו, ההופעה היא במקלט, אולי נלך לראות מקלט, לא, כאן נפל קסם, וכאן נפל קסם, וכאן נולד קובי עוז, וכאן נפל קסם. איכשהו הבית של קובי עוז שרד את כל הקסמים. אני חשבתי שזה בטח בגלל שהוא נמוך, אבל לא, לקובי יש בית רגיל והוא נמוך בתוך הבית. זה נראה כמו בזבוז של נדל"ן, אבל הוא איש עשיר, הוא יכול להרשות לעצמו. עכשיו יש אובססיה לגבי ביטחון, בגלל עסקים דיפאדה, כולם בודקים לך את התיקים. אני נכנסתי לקניון השבוע, אוקיי? נכנס לקניון, המפתח שואל אותי, יש לך נשק? אני אומר לו, לא, אין לי נשק. אבל אז אני נכנס לקניון, יש מולי הום סנטר, אקדח מסמרים 299. אז מה עשינו פה בעצם? פשוט סיננו את המחבלים שאין להם 300 שקל. אני אדע לכם סיפור שלדעתי ממחיש הכי טוב את האובססיה שיש לנו עם ביטחון. טסתי לאילת כדי להופיע, אוקיי? טסתי משדה דוב. אני באתי בבוקר לשדה דוב, במצב רוח טוב, אני אוהב את אילת, אני אוהב להופיע. אני כזה, איזה כיף, טסים לאילת, השר שלי מסתדר שם, אנחנו נורא נבלה, ואיזה כיף שטסים משדה דוב ולא מנתב"ג, כי זה גם יותר קרוב אליי הביתה, וגם זה לא רק שדה תעופה, זה גם מוזיאון, תראו איזה יופי, דגם של מטוס מפעם. ואז אמרו לי, לא, זה לוקח אותנו לאילת. אוקיי? הוא היה מקלקל, הוא היה מודבק עם סלוטייפ,
והאחים רייט עמדו לידו ואמרו, זה לא יעוף, אוקיי? אנחנו המצאנו את המטוס, אנחנו לא יודעים מה זה. בואו נתחיל עם הבעיה העיקרית שיש לי עם המטוס לאילת, הכיסא לא הולך אחורה. אתה יושב במטוס, זה רגיל וזה אחורה. עכשיו זה לא יכול להיות אחורה, כי זה ישר, אוקיי? אחורה לא יכול להיות לפני ישר. סמכו עליי, עשיתי גוגל לפני שבאתי, אוקיי? שוב, לאלה מכם שהם לא חדי עין, שימו לב, אני חוזר על האילוסטרציה בשנית. לא נוח בו, רגע אחד, ספא, איזה פינוק. אני נמתח רגליים, עד שמגיע. זה המטוס לאילת, אוקיי? אין בו שירותים, אין בו מטבח, אין בו טייס 60% מהמקרים. אם קורה משהו, במקום מסכות חמצן, נופלות מסכות של פורים. אתה יושב שם ליד זורו, אנחנו נמות, אתה יודע את זה. אף אחד לא לוקח את המטוס לאילת ברצינות, חוץ מהאנשים שעובדים בשדה דוב. הם חיים תחת אשליה שזה שדה תעופה אמיתי, והם עושים הכל כדי לשכנע גם אותך. הם סורקים לך את המזוודה, ואז הם שואלים אותך את השאלות, ארזת לבד? כן, מישהו נתן לך משהו להעביר, לאילת, מה קורה איתך בן אדם? ואז הוא אומר לי בפרצוף רציני לגמרי, יש לך משהו שיכול לשמש כנשק? אמרתי לו, נגד המטוס הזה. רסיה, אתה עושה תצחוק? אני לוקח את המטוס הזה במכות, אני עושה לו קדאו, אין לו גלגלים, אף אחד לא טס לאילת. איזה חוטף חסר שאיפות לחטוף את המטוס הזה. עוד חצי שעה באוטו, אני יכול להיות בנתב"ג לחטוף מטוס אמיתי. אתם יכולים לדמיין לעצמכם שמישהו יחטוף את המטוס לאילת, המטוס ימריא, ויקום איזה מישהו עם רובה, וילך לתא הטייס ויבעט בדלת, פאם! ואז הדלת תיפתח ותיכנס לו בפרצוף, כי זה מטוס קטן קשה להשתלט שם על הדלת. ואז הוא יריב קצת עם הדלת, יחזיק אותה עם הרגל, יגיד לטייס, קח את המטוס הזה לארגנטינה. הטייס יהיה בהלם. הטייס יסתכל עליו וזה, אתה יודע איפה זה ארגנטינה.